להתחיל להסביר. כן, אז כמו שאמרתי לכם, דודתי גרה פה למטה, ואלה המדרגות המקוריים שהיינו יורדים. אנחנו היינו גרים שם למעלה בקומה שלישית, דודה זו אחות של אמא, ואנחנו גרנו למעלה. כל האגף הזה, כל הקיר הזה, משם עד כאן לא היה קיים בכלל, ואנחנו היינו נכנסים, עולים במדרגות שם עד למעלה, ונכנסים, היו לנו שם 2 חדרים. ובחדרים הזה גרנו, אז היינו 5 אחים ואחיות. אבל כל הבניין הזה זה כמו שהיה אז? הבניין הזה כמו שהיה אז. זה כל זה שאת רואה זה כמו שהיה אז. זה חדש. והגגות? גגות כמו שהם, בדיוק, לא השתנו. לא השתנו. האם הבית הזה היה שייך למשפחת ג'הרן? לא, זה היינו... שנייה. האם אתה יכול... זה היה, אני זוכר שזה בית של ערבי שהוא הזכיר את החדרים. ואנחנו גרנו בסחירות. ואפילו אני זוכר את שם בעל הבית הערבי, שמו היה בורהם. אני זוכר את זה עד היום. הוא היה בא כל הזמן מדי פעם היה בא, גובה את השכר דירה והולך. אתה יודע כמה היית שכר דירה? לא זוכר בכלל. לא זוכר מה? לא זוכר איזה, זאת אומרת, אני לא זוכר כמה שילמו, ואז הייתי ילד קטן, אני לא התעניינתי בזה אפילו. אבל זוכר שזה לא היה הרבה, זה מה שאני זכור לי. זה לא היה הרבה. בסוף, בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, גרנו בחצר של בית כנסת החורבה. אנחנו נגיע לשם עוד מעט, ויש לי כאן בתמונות את הבית ההוא שגרנו בו, ואנחנו נגיע לשם ואני אראה לכם בדיוק את 2 החדרים שגרנו. ושם גרנו כבר, זה החשבון איזה כולל, אני לא זוכר, אני זוכר גם שם שילמו שכר דירה ל2 החדרים האלה, גם כן משהו סמלי ביותר. אז כבר היינו שם כבר 8 ילדים, כבר שם היינו כבר 9 ילדים. העשירי היה אצל אמא שלו, הגדול. שם נולדה גם הקטנה ביותר. מה המטבע שהיה פה אז? לירה ישראלית. סליחה, לירה ארץ ישראלית. לירה איי היה כתוב פלסטיין, איך היה כתוב שם? 1 פלסטיין פאונד, בערבית לירה פלסטינית, ובעברית למטה לירה אלף יוד, ארץ ישראל בסוגריים. אבל היו קוראים לזה גם כן לירה, לא ארץ ישראל, אינה יהודית. הערבים היו אומרים זה לא ארץ ישראל, זה אינה יהודית. איך ידעתם שככה הם אמרו? כי אנחנו היינו בקשרים איתם כל הזמן, מה זה? היינו צוחקים. כמו שאנחנו היינו צוחקים כשהיינו אומרים, איך היינו בערבית זה היה. היינו נניח נותנים תודה לאלוהים, אלחמדולילlah רב العالمين. זאת אומרת, תודה לאלוהים מלך המלכים, אלי חלקנה יהוד ומה חלקנה מוסלמים, שברא אותנו יהודים ולא ברא אותנו מוסלמים. ואז הם היו עונים לנו הפוך. אז יש לי שאלה. אז כבר כשהייתם ילדים פה באזור הזה, כבר דיברתם על מדינה? כאילו, למה זה היה חשוב לערבים להגיד שאינה יהודית, כן יהודית? מה קרה שם? כי הם אמרו שפלסטינה זה ערבית. ופה, והבריטים, הבריטים הרי עם הצהרת, שנייה. בואי, פנית. זה לא קשור ל... זה לא, אפילו אפשר לעשות את זה במקום אחר. אוקיי. תזכרי את השאלה, זה פשוט נראה לא... אז בואו נעשה את זה במקום אחר. במיוחד שזה כאילו טעון, התחלנו נושא, חייבים להמשיך את זה אפילו אם זה נראה פחות טוב. לא, אל תלך עוד. אני לא הולך, אני רק רואה, זה המקורי היה, ופה היינו נכנסים, היה מין שער מעץ כזה. תסביר. מה התחלת להגיד? מה היה? השער הזה היה מקורי, ואז היינו נכנסים, וכאן למעלה לא היה פתוח, היה המשך כנראה. וכאן היינו נכנסים לבית, וכאן היה שער עם דלת עץ כזו, עץ עבה כזה.
מהדלתות הישנות מהמאה ה-18 או לפני זה אפילו. אז כן. התחלנו לדבר על זה שכאילו אתה סיפרת לנו על... על הלירה הארץ ישראלית. לא, על זה שילדים צחקו שזה אינה ישראל, ואתם אמרתם שזה כאילו כל הקטע הזה. כשהיינו לוקחים מטבע נניח של גרוש, 2 גרוש, חבל שלא הבאתי כמה מטבעות גם. יש לי עוד מהתקופה ההיא, לא חשבתי על זה. גרוש, חצי גרוש, שילינג, 1 שילינג היה. שילינג זה היה 50 מיל. 100 מיל היה 1 פאונד, לירה. אז היה גם במטבעות היה כתוב 10 מיל, 20 מיל, 20 מיל, בערבית 20 מיל, והיה כתוב 20 מיל ארץ ישראל. בשילינג היה כתוב כבר. ואז כשהיינו מסתכלים על זה, אז היינו מדברים. אז אם אנחנו היינו אומרים ארץ ישראל, אומר לא, אינה יהודית. גם הם ידעו עברית, הילדים של הערבים, והיינו תמיד ביחד איתם מסתובבים. היינו עושים גם כן מעשה קונדס נגדם, או היינו עושים מעשה קונדס, אם אנחנו נגיע לשם, אני אספר עוד כמה קונדס אני עשיתי כשהייתי ילד קטן. היינו הולכים לסליחות. טוב, תספר לנו אז. אבל לא, דבר שהיה חשוב שהתחלנו פה, ולכן אני רוצה להמשיך פה, זה העניין הזה אמרת כאילו, מה הייתה הבסיס לזה שהיה להם חשוב להגיד אינה יהודית, או היה לכם חשוב להגיד, טוב שאנחנו לא מוסלמים? לא חשבנו על החשיבות, חשבנו על חיי יום-יום, על מה שאנחנו נתקלים בזה יום-יום. לא יחסנו לזה חשיבות ערכית להקמת מדינה בעתיד. לא, היינו ילדים. רק מה שהיה באותו יום, מציאותי, היינו מדברים על זה, היינו מתווכחים על זה, היינו רבים על זה. זה אני זוכר, כמובן זה עשו חדש, זה מובן מאליו. זה לא היה, חשמל לא היה, דרך אגב, לא היה חשמל. לא חשמל, לא מים זורמים, רק היינו לוקחים מים מעלים למעלה עם פחים. וכמובן גז, מי חשב על גז? היה פתיליה קטנה שביום שישי שמים את החמין על זה, כל הלילה עד למחרת היה מתבשל על אש קטנה. והיה גם הפרימוס, מכירה את הפרימוס? לא מכירה? מין מכשיר כזה, באמצע יש ראש, והיינו שמים ספירט מתחת לראש, מחממים את הראש, והיה כאן מיכל של נפט רגיל, נפט. היינו דוחפים עם משאבה כזו ביד, ואז הנפט היה עולה בגלל לחץ האוויר שהיינו מכניסים. הנפט היה עולה, וכשהיה עולה והראש כבר מחומם עם ספירט, היה נהפך לגז, והיה נדלק ראש כזה עם אש, כמו גז עכשיו, והיה מרעיש כל הזמן, מרעיש, רעש חזק. בזה היו בשלים, זה היה בישול חזק. והיה, כמו שאמרתי לך, קראנו לזה משינה בילדות. מין פתיליה כזאת, עם 2 פתלים או פתיל אחד. מדליקים את זה ונפט למטה, שואב את זה עם סרט כזה סופג נפט. והייתה אש קטנה והיה כזה כמו כפתור שמוריד ומעלה ומוריד את הפתיליה. מעלים יותר, אז האש יותר חזקה. מעלים יותר מדי, האש כבר עם עשן, אז מהר מורידים. עד שמקבלים את האש הטובה, בלי עשן. וככה היינו מבשלים. האמא שלנו הייתה מבשלת. ועוד מעט נגיע, לא רחוק מכאן, החנות של אבא שלי. עוד מעט כבר, עוד. אז רגע, בוא אני רגע אצא לפניך. בבקשה. נצלם אותך יוצא. אפילו עולה מהמדרגות אם אתה רוצה. כן? הנה. בסדר. כן.
הסמטאות האלה, זה גם בסדר, נכון? בסדר. יש עוד הרבה כאלה. הסמטאות האלה מקוריות כמו שהיו. משה, כן? לפני כמה זמן היית פה פעם האחרונה? לפני שנה אולי. אז פחות. אתה בא לפה בצורת תדירה בדרך כלל? בתור מה? אתה בא לפה בצורת תדירה בדרך כלל? בתור מה לא קלטתי. הרבה, בצורת, אתה בא לפה אתה הרבה? בא הרבה? הרבה, כי יש לי אחים ואחיות, ואנחנו באים סטפ. לנוסטלגיה גם כן, להיזכר. כן. כן. ומה אתה מרגיש שאתה בא לפה? מפה הולכים לבית כנסת ניסנבק, תפארת ישראל. אתם רוצים שניגש אליהם עכשיו? איפה אתה התפללת? איפה מה? אתה התפללת. בסוף הרחוב הזה היה בית כנסת קטן. והיה עוד איזה בית כנסת גדול גם כן. כל פעם איפה שהיה יותר נוח, היינו מתפללים. גם בבית כנסת החורבה, היו שם כמה בתי כנסת. רחוב בית אל. זה נהרס כל האזור הזה היה הרוס, החלק לא על הזה היהודים. ב-48. זה נקרא בית כנסת בית אל. כן, רגע, בוא נעשה עצירה. היא היסטרית ונציין את הילדות. פה גם כן היינו מתפללים. פה זה 4 בתי כנסת של הספרדים. זה בית כנסת בית אל, למטה האמצעי קראו לו, בהמשך זה בית כנסת יוחנן בן זכאי, שיגיד מההתחלה בלי ובית הילדה. כנסת מצד ימין בית בוא כנסת ננסה עוד פעם. איך את שמת? יש בפנים. כמה פעמים הייתי עולה בכניסה הזאת, אז אמרתי לך על אליהו ברוך חבר, הוא היה גר כאן. היה גר כאן למעלה. ופה היינו עולים, כמובן לא היה שער כזה. פה בית כנסת אליהו הנביא, אחר כך בית כנסת סטנבולי, בית כנסת רבי יוחנן בן זכאי, ובית כנסת האמצעי קראו לו. 4 בתי כנסת תת-קרקעיים. ובתקופת המצור, אחרי שהבריטים עזבו, וחצי מהרובע נהרס ונכבש על ידי הערבים, רוב התושבים גרו ב4 בתי כנסת האלה. אני לא יודע. לא, סגור. אליהו הנביא, את רואה? בית כנסת אליהו הנביא. עד היום. אני לא יודע למה סוגרים את זה. סגור. לא, יש מישהי בפנים, אני רואה אותה. כן? אפשר לדבר איתכם שנייה? הגיעו עד כאן. הירדנים ב-48, ביום האחרון של הקרבות, הגיעו עד כאן, והיה סכנה שישלשלו רימונים לכל התושבים. אז לא הייתה ברירה, אז באה הכניעה. עכשיו, כאן הכל השתנה. כאן היו הרבה בתים, הנה החורבה. הנה החורבה. יש לי פה בתמונה, תמונת החורבה מבפנים המקורי. יש לי כאן. תכף נסתכל. אתה רוצה להסתכל על זה עכשיו? לא משנה מה זה. אני יכול להראות לך. בוא נצא קצת לשמש, לאור. בוא לפה. ואז אני רוצה לעשות עצירה, כי בטח יש פה שירותי... יש פה בטוח, בבית... אפשר להיכנס אותי. I'm going to ask here, hang on. Excuse me? Where are there public... Sorry to bother you. Where are there public toilets? זה שהיינו למטה. הכותל I'm working here כאן with a באיזה film crew. מקום. We're doing... זה עוד לפני שהיה... Would it be possible to use yours for my cameraman? זה לפני 48. זה בית כנסת תפארת ישראל, שאמרתי לכם שם. And closer? זה פורת יוסף שבנו אותו מחדש. פה אנחנו היינו... העמדות שלנו היה כאן בדרך כלל.
שלי אישית והחברים שלי. תעביר עוד תמונה. בואו נראה עוד. זה הכניסה למגדל דוד, זה מגדל דוד. איפה החורבה? החורבה תכף נראה לך. לא, זה הר ציון. אנחנו נגיע, זה הבית שאנחנו גרנו על יד החורבה. פה, הנה, תכף נראה אותו, בצד שני. קרא לנו את התמונה למצלמה? לא לי, למצלמה. לא, זה צד שני מעבר למגדל הזה. רגע, אני עושה עכשיו כאילו קודם שאת לא היית רק את האינטרקטים, אחרי זה הוא ידבר, אז אוקיי. אני רוצה הוא מחפש. יכולה להחזיק את זה ככה, אז אני אוכל למצוא יותר טוב את התמונות היותר מעניינות. זה בשבי. זה בשבי, את רואה כשהיינו שבויים. זה בהר ציון. זה חבר שהיה איתנו בשבי וקיבל מאיזה ליגיונר את הכפייה שלו. זה העיר העתיקה, הייתה לא ברחוב היהודים, זה ברוב המוסלמי. זה שער שכם מבפנים, זה מגדל דוד מלפני קום המדינה. זה פורת יוסף שהיה כאן, זה נהרס. פה אנחנו היינו בעמדה ופה ניצלנו ממש בנס מפגש שנכנס לענה כשהיינו פה. מה עוד? זה הירידה לכותל, על יד החומה, שאמרתי לך שאפשר לראות, מכאן אנחנו יורדים. תעשו צעד קטן ככה, איפה זה? זה המדרגות, הירידה לכותל מהרובע, המדרגות שצמודות לחומה, ויורדים עד שער האשפות, אז קראו לזה שער המעורבים. זה גת רימון, זה כנסייה על יד שער האריות, על יד הר הזיתים, פה זה הר הזיתים. הנה הגג של החורבה. תקרת בית כנסת החורבה. זו התקרה מבפנים. כמובן זה המחודש, זה המקורי. זה המקורי, וזה יום לפני הכניעה, הנבלות האלה פוצצו את בית כנסת, הורידו אותו במכה. ואיך שם שבחו האזרחים מסכנים, אני זוכר את היום הזה. טוב, זה בתקופה מאוחרת. יש עוד משהו. אבי היה גם בשבי, נכון? אבי היה בשבי, הוא כתב מין יומן כזה. מכניעת העיר העתיקה עד שחזר מהשבי. זה כתב ידו, זה כתב יד שלו. מה הוא כתב? אם את רוצה אפשר לצלם, לתת לכם. את כולו. אבל מה אתה זוכר? כאילו, מה נשאר לך בלב מזה? ממה? מה שהוא כתב, אתה זוכר משהו? בטח שאני זוכר. מה שהוא כתב זה מה שעבדנו. מה שאנחנו עבדנו. הנה, ביום שישי י"ט באייר, תש"ח, נכנעה העיר העתיקה. אחרי הכניעה בא הליגיון והוציא את הגברים והילדים למגרש, למגרש שאמרתי לך, ולקח חלק מהם לשבי, וחלק עזב. אנו של השבי, אבא שלי היה בן אלה של השבי, העמיד אותנו בשורה וחיפש אותנו, חיפוש מדוקדק, והכניס אותנו לבית ספר הארמני. ישבנו שם כשעתיים עד שקיעת החמה. אחרי כן העבירו אותנו אל הקישלה. הקישלה, את יודעת מה זה? מה זה? זה על יד שער יפו, על יד כניסה למגדל דוד יש תחנת משטרה, עוד מתקופת הטורקים, עד היום היא תחנת משטרה, אז קראו לזה הקישלה. גם שם חיפשו אותנו שוטרים עירוניים, הם לקחו מאיתנו כל דבר שמצא חן בעינם והכניסו אותנו בבית סוהר, כל אותו לילה. לא נרגענו מרוב הרעשות בשתיים אחרי, מרוב הרעשות, נקודה, אבא שלי לא היה שם נקודות. מאוד נחמד. אז אנחנו באמת ניקח עותק של זה. בואו נעשה באמת הפסקה, כי אנחנו רוצים לעשות שירות. טוב, נמשיך. עכשיו, כל האזור הזה היה בנוי.
עד 48. היה בנוי. כל האזור של מה היה פה? בתים, כל מיני בתים, שכונות. שכונת הקראים הייתה, אולי עדיין קיימת, אבל זה משם. כל זה חדש. כל מה שאת רואה כאן זה חדש. ומה היה שם? רגע, זה רחוב בית אל, כן. אנחנו חוזרים לכאן, וזה רחוב, זה הרחוב הקטן הזה היה נקרא רחוב בית אל. ואנחנו נגיע... זה עדיין דוחת. עדיין רחוב בית אל, כן, הנה רחוב בית אל. זאת הייתה חנות של אבינו, של אבי. זאת, הקטנה הזאת. וכאן הייתה עוד אחת קטנה, וכאן עוד אחת קטנה. וכאן היה ירקן ערבי. חנות קטנה של ירקות. בוא, דבר פה על החנות ונוכל לראות את החנות ברקע. זו החנות הקטנה הזו כשהייתה בנפרד. הייתה חנות של אבי, שאבי עבד בתור חייט. הייתה מכונת תפירה, שולחן עבודה, מגהץ ומנורת איטים, וזה מה שהיה. איזה סוג דברים הוא היה תופר פה? הוא היה תופר כל דבר היה. לחסידים, לערבים, לנשים, לילדים, הכל הוא היה תופר. הוא למד בכוחות עצמו. ואני למדתי ממנו, אני אפילו תפרתי לבת השנייה שלי שהתחתנה את שמלת הכלה, ואחרי שנתיים הבן הצעיר ביותר שלי התחתן, והוא ביקש לתפור גם לנו. אמרתי לו, איזה שאלה, תפרתי גם לכלה החדשה, את שמלת הכלה. וכמובן, הם לא אמרו שאני תפרתי. איפה קניתם את זה? בתל אביב, ונתנו איזה שם קצר כזה. טוב, אז בואו נראה מקרוב את החנות של אבא שלי. שלום. תסלח לי שאני מטריד אותך. זו הייתה החנות של אבא שלי, למה לקחת אותה? אתה לא זוכר. לפני קום המדינה. לפני קום המדינה. מוזיקה, כן. שנייה. לפני קום המדינה. אתה יכול להיות שמח שממשיכים בזה להשתמש יהודים. בוא רגע. בוא נעשה את זה מההתחלה. תן לי להיכנס ואני אראה אותך. כן. מה, זה סרט יהודי או מה? מה? סרט יהודי? שיהודי כנראה. שנייה, אבל תספר לו מההתחלה. פה אבי עבד, הנה הקשת שלך. וואי, פה אני נזכרתי משהו, אני מוכרח לספר לכם. אני ישבתי, כשכבר גדלתי, הייתי נער, ישבתי כאן, ומכונת תפירה של אבי הייתה כאן, שם היה שולחן העבודה והגאות. אני ישבתי כאן, פה, אתם רואים את הקטע הזה? זה לא היה, העליון הזה לא היה, אבל זה כן היה. ואני רציתי ללכת כבר בלי כובע, כל החברים הולכים בלי כובע. אז אני יושב כאן, אני הייתי עוזר לו בתפירה. אבי הלך לסדר משהו, הוא חזר, מדבר איתי, פתאום שם לב שהראש שלי בלי כובע, גלוי ראש. הוא אומר לי, משה, איפה הכובע? אני אומר לו, הנה. הוא אומר לי, תשים את זה על הראש, הוא אומר לי. על הראש תשים את זה. איזה סוג טוב, כובע? חברים, עשיתם סקר? אז זהו, כאן. איזה סוג כובע היית? הנה איזה סוג כובע. כובע ברט כחול. מה אתה כחול מחפש? ברט, כל הילדים היו הולכים עם ברט כחול. ולמה הפסקתם? מה? למה הפסקתם כל הילדים? כשגדלנו כבר התרחקנו מהדת, לא היינו הולכים כל יום לבית כנסת כמו כשהיינו קטנים, והיינו בתנועות נוער כבר, הכניסו לנו בראש דברים אחרים, דברים מתקדמים, מודרניים, אז הפסקנו ללכת לבית כנסת כל יום. היינו הולכים רק בשבתות וחגים, אבל זה תמיד היינו הולכים. אני, אבי, שנייה, תספר לו עוד פעם על החנות. כן, ספר לו אותו. החנות הייתה עוד בסך אחד, הכל, עוד לא, אחד. קודם כל תגיד לו מההתחלה. זה היה שמאלה, תראה את פעם. הגינה. כמו שנכנסת. החנות של אבי הייתה מכאן עד כאן, לא יותר, זה היה סגור כמובן. ואבי היה עובד כאן, תופר, מכונת תפירה הייתה כאן, שולחן עבודה שם, מנורת חשמל היה, טוב שהיה כבר חשמל, ולפני תקופת החשמל היה עם מנורת נפט, ולגייץ עם פחמים, מגץ פחם.
אני עוד זכיתי לגייס עם מגץ פחם, ממש. אתם מכירים את זה בטח. לא, מה זה? כן. לא, מה זה? מה זה מגץ? מגץ פחם, את לא יודעת מה זה? בוא, תתקרב. מחממים פחם, מכניסים למגץ, והוא בנוי בצורה כזו שנשאר לו, להיכנס אוויר מהצדדים. המגץ היה מתחמם מהגחלים. המגץ היה... תדברו בשקט. איך זה שאתם לא יודעים מה זה מגץ פחם? פותחים, היה מגץ כזה, בצורה כזה, כמו המגץ היום, אבל היה נפתח לשניים, כמו מכסה, שמים גחלים, לוהטות, סוגרים והיה נסגר, ומגעצים ככה. אם אתה יכול, אבל אם אפשר פיצה ברקע שלו, זה יהיה נורא מצחיק. זה פתחו את שלושת טוב, אבל יש החנויות לך כאן, אני רואה. את הפיצה ברקע, אם הוא יעמוד קצת פה? הנה, בוא תסביר לנו פה על המגץ פחם. אתה נכנס. אז עכשיו אין פיצה ברקע. טוב, מגץ, אני מתפלא שאתם לא יודעים מה זה מגץ פחם. זה מגץ שהיה נפתח כמו דלת כלפי מעלה, מחממים, שורפים פחמים, עד שנהיה אדום, עד שנהיה אדום. יש לך את הרעש של המקרר. לא התכוונתי שהוא ייכנס. כן, לא, הבנתי. אתה מקבל את הרעש של זה. בוא. סליחה. אז אפשר גם פה. אפשר גם פה. בסדר? ואז אבל אין פיצה. הגחלים היו, היינו מכניסים את הגחלים. שנייה. אין מקום. מה? הנה, אולי נראה. אז מה, אז קודם כל אתה התחלת להסביר על המגץ, פחם. אז שורפים את הפחם עד שנהיה גחלים אדומות לוחשות, מכניסים למגץ, סוגרים אותו ויש לו תופס כזה שלא ייפתח, ומגעצים בזה עד שמתקרר קצת, עוד פעם פותחים, עוד פעם מכניסים גחלים, וככה היינו מגעצים עד שהגיע החשמל ועברנו לחשמל. מנורה הייתה מנורת נפט כזו גדולה, או לוקס היה נותן אור לבן. לוקס היה גם כן עם נפט, אבל הייתה לו רשת כזו שהייתה נדלקת והייתה נותנת אור לבן כזה. זה כבר היה התקדמות. זהו, אז עכשיו, החנות הזו שלנו הייתה כאן. החנות הזו הייתה של ערבי שמכר... זה בסדר, תסביר, אני צריך לראות את הרוח. החנות השנייה הייתה חנות של ערבי שמכר ירקות בחנות הזאת. החנות השלישית הייתה של איזה יהודי שמכר כל מיני דברים. עד איפה, תראה אותם, עד איפה הייתה החנות שלך? החנות שלנו מכאן עד כאן בסך הכל, ככה. הנה, מכאן עד כאן. כל החנות בסך הכל. זה הקשת כאן, ואני זוכר אפילו את הדלת מעץ כזו גדולה, והיינו סוגרים עם מנעול תלוי כזה, מפתח כזה גדול. כן, בטח. הוא לימד אותי איך אני התחלתי. אני בתור ילד הייתי בא משחק עם המכונת תפירה שלו, וכל פעם הייתי שובר לו מחט. אז הוא אומר לי, אתה כל הזמן שובר לי מחטים, מחט זה ביוקר. טוב, אז אתה רוצה ללמוד, בסדר. קח, תתפור, תעשה כאן תפר, תעשה כאן תפר, תעשה ככה, עד שיצאו מכנסיים של ילד קטן. וככה התחלתי ללמוד גם אני. אחר כך יותר מאוחר הייתי עוזר לו עד נפילת העיר העתיקה. הייתי עוזר לו. בחנות השנייה הייתה חנות של ירקן ערבי. חנות קטנה, מוכר קצת ירקות. ואיתו בכלל צריכה להיות לי תמונה, חבל שלא מצאתי אותה. שהצטלמתי איתו כאן. הוצאנו את המכונת תפירה כאן בחוץ, והערבי עמד על ידי ומישהו צילם אותנו.
ויש לי את התמונה עד היום, אני לא זוכר איפה היא. את יודעת מה? אולי אני אשלח, אני אתן לך את האימייל שלי, אז אולי נתחלף עם כמה דברים, תמונות וזה. בסדר? אז זהו, אז שם זה היה הערבי, הירקן. פה עכשיו אם אנחנו כבר מזכירים אותו, אז בואו נזכור מה שהיה. פעם באיזה אירוע לאומי ערבי, תלו כאן, בקטע הזה בדיוק, מכאן עד כאן, תלו דגלים של הערבים. כל מיני דגלים, אולי דגל... מקיר הזה לקיר הזה, הנה פה הייתה חנות כאן, מכאן לכאן תלו, כל זה חדש, כל הקיר הזה חדש. זה לא היה, כאן הייתה חנות, וכאן הייתה עוד חנות, כאן הייתה עוד חנות, לא, כאן וכאן. כאן הייתה חנות של מכולת, ואני זוכר שאני הייתי אוהב לאכול את הלחם הלבן עם גבינה בולגרית. עד היום אני זוכר את זה. אז הערבים תלו כאן איזה דגלים, סמלים שלהם, זה לא מצא חן בעינינו. באו חבר'ה צעירים, אולי 15, 16, נתנו זינוק משם. בריצה, משכו את הכל, קראו את הכל והלכו לצד השני. זה אחיו, הוא היה דואג לפרנסה שלו. אחיו היה אנטישמי ממש. הוא התרגש, מה זאת אומרת היהודים יורידו לנו את זה, אני אשים את זה עוד פעם ונראה מי שמתרברב. תלה את זה עוד פעם, לא עברו כמה דקות, עוד פעם מישהו רץ, רוטה, שאת זה התייאשו, כבר לא תלו את זה. איזה סוג דגל זה היה? דגל פלסטין, דגלים שלהם, כל מיני צבעים. זה דגל פלסטין כמו שיש היום? אני לא זוכר. ממש אני לא זוכר, אני לא זוכר דגל כזה, אבל היו כל מיני סמלים ודגלים, כתוב בהם כל מיני דברים. ולמה הורדתם את זה? למה הרגיז אותנו? למה ברובע היהודי שמים את הדגלים האלה? אז הרגיז אותנו, את הצעירים. אני ישבתי כאן בשקט כמו ילד טוב, על יד אבא שלי. אבל למעשה לא היו החברים שלי שעשו את זה. טוב, נמשיך. חשבתי אולי לצלם אותו רגע הבא. אתם רוצים לשמוע גם... הייתי בא לבקר אצל אבא שלי. בואו נוציא אותו מהרעש של... אז בואו רק נעשה את ה... כן. מה רצית לספר לנו? מצד הזה או צד ההוא? מה? מה רצית לספר? איזה תעלול שלי. הייתי ילד קטן. מה זה ילד קטן? גיל טיפש 16, אולי 14, 15. אמא של הערבי הזה, קראו לו חסן. אמא שלו הייתה, גם ההורים שלו היו באים מדי פעם לבקר אותו. היא ישבה כאן, הייתה כאן מדרכה כזאת, חנות קטנה, הייתה כניסה לבית, כל זה השתנה, זה הקיר חדש. והיא ישבה, ואני זוכר שאנחנו עלינו, אני וחבר שלי, אליהו ברוך, יש לי את התמונה שלו כאן, כשהיינו ילדים. עלינו למעלה, שלשלנו חוט עם סיכה, אני מסמן לו, הוא עלה למעלה, לא, אני עליתי למעלה, והוא לקח את הסיכה, קשר על המטפחת שלה. קשר את הסיכה, ואני ירדתי וסימנתי לו. אז הוא משך את החוט, משך את כל המטפחת שלה למעלה. היינו ילדים שובבים. אז היה... מה עושים ילדים? מה עושים היום הילדים? ככה. כמובן שהאבא שלי כעס עליי, מה זה, שכנים וזה. אני לא עשיתי, אני אומר לו, זה אלי. טוב, אז מה, איפה הפסקנו? מצלמים, אה? כן, למה לא? בכיף. אז זו הייתה חנות אחת, זו שנייה, זו שלישית. זה... תאר לך, את הילדות שלי עברתי כאן. כאן, בקטע הזה. לא, היו ימים מה שנקרא. היו ימים, כן. טוב, נו, אז שיהיה לך כל טוב. מה שאמרת,
מה שאמרת מצא חן בעיניי, שזה לא של ערבי עכשיו. טוב, קדימה. זהו זה. אנחנו נמשיך עכשיו לרחוב היהודים. פה זה רחוב היהודים, היה זה רחוב היהודים. עכשיו זה, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה עכשיו? הרחוב הזה למטה, נו, איך קוראים לזה? לא... איך קוראים לזה? אני לא... הרב עדיין מדבר איתו כל הזמן. זה רחוב היהודים. ופה עכשיו אנחנו נעלה לרחוב חב"ד. רחוב חב"ד מכאן. הנה מהמדרגות האלה. עכשיו, גם אז היה רחוב היהודים, אבל אחרי 48 הערבים קראו לזה רחוב השער אל-מותדמין, רחוב המורדים, המתקוממים, משהו כזה, כן. ומה היה פה בזמן שהיית ילד? מה היה ברחוב היהודי? פה היו חנויות כאן, זה היה הכל מכוסה הכל. פה היו הרבה חנויות, גם פה היו חנויות. פה אני זוכר היה קצב, חנות של הקצב כאן, שהיינו קונים בשר כאן, פה בקטע הזה. אחר כך... כאילו הרחוב היהודים היה מקום מרכזי? רחוב היהודים היה רחוב ראשי, מהמגרש שם, מהאוטובוס מספר 1 שמגיע משם, שאמרתי לך, קוראים לזה חתורה, עד רחוב השלשלת. רחוב השלשלת זה כבר הרוב הערבי. וזה היה רחוב של היהודים? זה היה כאילו ממש של היהודים? היה גם ערבים? גם ערבים, גם יהודים מעורב, היה בתים, חנויות, הכל היה מעורב. היה מעורב. עכשיו אנחנו קודם ניכנס לחורבה. ניכנס לחורבה, אני מקווה שנותנים עכשיו להיכנס. כי כאן גרנו ואני אראה לך את התמונה כאן ואת המקום עצמו. אתה צריך להיכנס ממש לחורבה? לא לתוך בית כנסת, לחצר. אוקיי. כי אפשר לארגן את זה, פשוט אני צריכה לדעת מראש בדרך כלל. זה נקרא עכשיו הקרגו, נכון? זה עדיין רחוב היהודי. לא, האזור החדש הזה. כן. זה הקרגו. קרגו? כן. הנה, פה בית כנסת. פה היינו, הנה בית כנסת. לא, הרמב"ן. לא, אז אם כך זה. כאן. לא, בית כנסת, זה היה בית כנסת הרמב"ן, זה כניסה לחורבה. הנה, שפת נשים החורבה, מרפסת בית כנסת הרמב"ן. אפשר להיכנס לבית כנסת? אפשר להיכנס או בזמן תפילה או עם סיום. עכשיו שיש תפילה? עכשיו זה לא זמן תפילה, לסיום להירשם. להירשם? לא, אפשר. לתאם את זה. פה גרתי שנים, פה התפללתי. ואיפה היית גר? פה בפנים, מכאן אפשר לראות. ממש בתוך הבית כנסת? לא, בחצר החורבה, כאן, הנה. הנה, רואים את זה מכאן. לא רואים. את רואה את שני את הקומה הזאת, איפה שהדגל. יש כאן דגל, נכון? יש כאן דגל. כן. יש כאן 3 חלונות, ומצד שמאל 2 חלונות. כן. הדירה שלנו בדיוק אותו דבר, עוד קומה למעלה שנהרסה בה. אז זה מפה בעצם. מה? אז זה מפה בעצם. לא מפה עלינו, זה בכלל הכל שנה. היינו עולים מכאן והיה מעבר לשם. כל זה היה סגור כאן. אבל בעצם זה הבית שלך, לא פה. זה הבית, זה. כן. מעל הדגל. וזה נקרא חצר העיר העתיקה, חצר החורבה. וזה היה קשור עם הכניסה מכאן, לא היה נפרד כמו כאן. כאן עכשיו מי שרוצה לעלות רק מפה, אבל מאז לא היו המדרגות האלה, כל זה חדש. היינו נכנסים מכאן, נו, יש אפשרות? אני אשאל. אז ניכנס לחורבה, אבל פה...
הנה, איפה? אלונה, יש לך את הטלפון של מוריה? גם לי. תודה. שם חדר. איפה? בבית שם. הכנסת. סגרתי. סבבה. לא, אבל השאלה, רק מורי, הוא רוצה להצטלם בפנים, זה היה... לא, יש לי פלאפון של סולי. גם שלי של סולי. ויש... אני אדבר על פשוט, זה. אני אדבר על סולי, אם ככה. יש טלפון של מורי? המשרד. כן, תתקשרי למוריה קודם, כי עדיף מאשר להפריע לה כל פעם. אתה רוצה שנעלה גם למעלה? אני יורד בתור נער, מה שאמרת. בתור נער, הייתי בבית למעלה, אני יורד, רציתי ללכת לחברים, פה הייתה חנות של ערבי, מכולת קטנה. וילד יהודי בשבת, לבוש לבן יפה, והוא מראה לי, תראה מה שעשה לי ערבי, זרק עליי עגבניות, אני אומר לו, למה? הוא אומר, התחיל לנבל את הפה ולקלל את היהודים וזה. זה העלה את הפיוז אצלי, וכל מה שהיה לו כאן, זרקתי. שועית, אור, תפוחי אדמה, ירקות, זרקתי עליו וברחתי. ברחתי לאן? הביתה. ואיפה הביתה? כאן למעלה. עכשיו, הוא אחרי, לא עברה חצי שעה, הוא הזמין משטרה, בא שוטר ערבי ושוטר אנגלי. שוטר בריטי ושוטר ערבי מחפשים אותי. את זה הרבצתי לו, זרקתי... בן כמה הייתי? אולי 16. אולי 16, לא יותר. עליתי למעלה הביתה, שם למעלה. עכשיו, מלמעלה אני רואה כל מי שעולה. כל מי שהיה עולה, אז השוטרים הגיעו עד לקומה השנייה, התייאשו והלכו. ירדו לבית הכנסת החורבה, ראו את הבן של השמש, הגבאי של בית הכנסת, הוא דומה לי קצת, אז בא, הערבי אומר לבריטי, זה מה שאתה. הוא אומר, אני לא יודע, אני לא הייתי כאן. בסוף שחררו אותו, כי לא הצליח להוכיח. בכלל הוא היה אשכנזי ואני תימני כזה. אבל הערבי לא הבין, האשים אותו. לא יצא שום דבר. באותו שבוע כבר סגר את החנות והסתלק מכאן. אז פה סיפור. מה זה קונדס גם נגדכם? ילדים ערבים? גם הם היו עושים כל מיני תעלולים כאלה. מה אתה זוכר שעשו לך? סיפרתי לך למשל מה שעשו עם הדגלים. למעשה הם, היה מקרה, טוב, אנחנו כבר לא היינו ילדים, שאנחנו נגיע לשם. זה איפה שאני נולדתי, שם גם הייתה, ב-48 הייתה גם העמדה שלי. שם אני אספר לכם סיפור מה שהיה שם. אז כן, אז למה אני הייתי גר בקומה השלישית. ראיתי את השוטרים, הבריטי והערבי, מחפשים אותי, הגיעו עד כאן לקומה השנייה, כמובן לא מכאן, אלא מכאן הייתה כניסה. חיפשו, לא מצאו, ואני תכננתי שאם יעלו אליי, יש לי יציאה מאחורית, מהחדר, כמו החדר של החלונות, הקומה העליונה, יציאה לגג של רחוב אחר לגמרי, רחוב עמידן. אז אמרתי, אם הם יתחילו לעלות אליי, אני יוצא משם, קופץ, עובר לרחוב השני ואני כבר נעלם במקום אחר לגמרי. אבל הם לא עלו. הם נשארו, לקחו את הבן של השמש, אחר כך שחררו אותו. יש לי כאן זיכרונות. פה בקומה השנייה למטה גרה משפחה, ואחותי הגדולה הייתה אז נערה. הם התאהבו, הבחור הזה והיא התאהבו. ואחרי שגם הוא היה בשבי, כשחזר מהשבי, התחתנו, הביאו ילדים, נכדים, ולצערי הרב,
מאוד קרוב, לפני 3 שבועות הוא הלך לעולמו. אבל היה כבר בן 84. אבל אז היה בחור צעיר. וזה בדיוק היה גר כאן. היה מתחת לבית הכנסת, הייתה מערה. מערה כמו גנזך, כמו של ספרים. והיה בסוף המערה הזאת, מנהרה כזאת, מתחת לבית הכנסת, הייתה באר של מים נובעים. היו מים קרים, זקים כאלה. עכשיו זה, אני לא יודע אם נמצאת הבאר אפילו. אבל בכל אופן, הרחוב הזה לא היה. פה הייתה החצר. למה היית כשגרת פה? כשגרתי פה כבר הייתי 16, 17. כמה שנים? פה גרתי כבר אולי 5 שנים, אולי יותר, אני לא זוכר. אפשר להיכנס. כשעברנו לכאן עוד הייתי ילד, אבל נשארנו כאן עד הסוף. שנייה, אפשר להיכנס? מה אמרת? נשארתם פה עד מה? עד 48 נשארנו כאן, כבר גרנו כאן. אני זוכר אפילו את המספרים, 7 מדרגות ו5. 7 מדרגות ו5 מדרגות. זה לא היה כמובן. עכשיו, בואו אני אראה לכם. מכאן, כאן היה שער והיו עוד 7 מדרגות והיינו עולים לצד השני. כל זה היה מלא. והיינו עולים לשם, מפה הייתה הכניסה לבית שלנו. וכאן היה בית כנסת הקטן קראו לו, וכאן החורבה. בית כנסת הקטן היו מתפללים יום יום, וגם פה למעלה, גם פה היה בית כנסת של בית כנסת של תימנים היה שם, פה היה בית כנסת של איזה חסידים, אני לא יודע איזה קראו להם. אני זוכר, היינו יורדים בראש שנה לרקוד איתם. אוי צדיקים, גילו וישמחו וישורים. איפה אתם התפללתם? אנחנו התפללנו, או כאן בית כנסת היה של ספרדים, או בית כנסת של תימנים, או בית כנסת, איפה שאמרתי לך, ברחוב שער השמיים, שאבי היה קבוע. אז איפה זה פה? תראה לי, הוא קיים עדיין הבית כנסת? לא. בית כנסת היה עומד כאן, איפה שבין שני הבתים האלה. כאן עמד בית הכנסת, וכאן למעלה גם עמד בית כנסת, אבל פה כבר אני לא יודע מה שיש כאן. זה גם היה בית כנסת. זה היה בית כנסת גם כן, שאמרתי לך, של חסידים כאלה. ושם היה עוד בית כנסת. וכאן היה בית כנסת, חוץ מהחורבה. בית כנסת צדדי של יום יום. כן. למה היו צריכים כל כך הרבה בתי כנסת? למה היו הרבה יהודים דתיים? למה? לא לעשות אחד גדול? אחד גדול היה, וחוץ מזה היו כל מיני עדות, כל מיני אנשים. חסידי ברסלב, חסידי בטיח, חסידי אני יודע מה, כל אחד עם זה שלו. אני רואה שסגרו. אז היה כאן, כשהיינו עולים לבית שלנו, היינו עולים, כאן היה סגור כמובן, כאן היה מדרגות, ועולים במדרגות היה שער, והולכים לצד השני. היה סגור. הייתה שם חצר, ואחר כך הייתה כאן דירה, אין, כבר הכל הרוס, אין. הייתה כאן דירה של שכנים, והיה גשר שהלכנו בגשר עד איפה שכתוב בית כנסת מנחם ציון, עד למעלה. היה גשר מצד זה, גשר באוויר. ומשם היינו ממשיכים הביתה לבית שלנו. הכל כבר השתנה. אבל איך היה באמת הבית שלכם שם? תתאר אותו. 2 חדרים רגיל, כמו שציירתי לך שם, משהו דומה, אבל כבר יותר מתקדם. כבר היה מיטות, היה יותר עם הזמן, קנו. אבל עוד היו הרבה ילדים. למה עברתם לשם? ההורים היו גרים בשכירות. אז כל פעם או שהיו צריכים לפנות, או שהיו צריכים למצוא מקום יותר טוב, יותר גדול, יותר כדאי, יותר בזול.
ופה כנראה שקיבלו את זה במחיר סמלי מהכולל של חצר החורבה. אז פה היה הכי משתלם וגם היה יותר טוב, היה אור יותר, קומה שלישית. אבל מה? השירותים היינו יורדים 1, 2, 3, השירותים היו פה למטה, 4 קומות. שירותים למעלה לא היו, מים גם כן, כאן לא היו. אבי בתושייה שלו, הוא עשה צנרת, מלמעלה עד השירותים, לפחות בשביל לשפוך מים או לעשות פיפי. זהו. אז... היה שירותים כאילו ציבוריים? איך זה היה? ציבוריים, ואנחנו, אבי, עם התושייה שלו, סגר תא אחד רק בשבילנו. אבל בלילה לרדת, היה מפחיד. היה מין חורבה על יד שם, והיה ארוז בפנים. היו אומרים לנו, תיזהרו בלילה, יש שם שדים. שדים. ואנחנו בתור ילדים היינו פוחדים, אבל כשגדלנו כבר הבנו מה זה שדים. מה זה השדים? מה זה שדים? אין דבר כזה. היו עוד אמונות תפלות? היו הרבה אמונות תפלות. עד היום יש אמונות. בואו בצל אבל רגע. כן. מה עד היום? היא שואלת אם יש אמונות תפלות. עד היום יש אנשים עם אמונות תפלות. עד היום. איזה למשל? איזה משל? נזכרתי משהו. אחת האחיות, אחת לפני האחרונה נולדה, במשך 4 שנים הראשונות לא הייתה יכולה ללכת. אז היו אמונות תפלות, היו מורדים אותה בפתח בית כנסת, כשהיה עוד כאן בית כנסת, היו קושרים לה את הרגליים, והיו על יד בית כנסת. הראשון שיוצא מבית כנסת שיפתח לה את הקשרים. ו4 שנים לא הלכה. אחר כך התחילה ללכת יותר מדי. אז אולי זה עבד. מה? אז אולי זה עבד. לא יודעים, כנראה רככת, כנראה, אני יודע מה, אז בתקופה היו עושים בדיקות אולטרסאונד או משהו, לא היה אז. לא היה אז. וזהו, זה אני זוכר בית כנסת. פה נהרס הכל, חבל. חבל, ממש חבל. אבל זה יום לפני הכניעה, הירדנים הקיפו אותו חומר נפץ, הורידו אותו, נשארה רק הקשת, אם את זוכרת את הקשת. רק. עכשיו, ייתנו לנו להיכנס עכשיו? אז יאללה, בואו ניכנס. יש לך את המדיסין שלו? פה היה בית כנסת גם כן, בית כנסת של יום-יום. בוא נראה אם הם יודעים מזה. שלום. אתם יודעים שפה היה גם בית כנסת של יום-יום? כאן. כאן היה בית כנסת הגדול, כמו שהוא עכשיו, וכל הקטע הזה נדמה לי, אני לא זוכר איזה. בקטע הזה היה בית כנסת. היה עוד בית כנסת של יום-יום. שם שבתות, חגים. מה זה זוכר? גרתי כאן ממול. פה היה משהו, שעון שבת, משהו כזה. לא זוכר פרטים, אבל אני זוכר. הייתי מתפלל כאן גם כן. כאן. היינו גרים שם, קודם הייתה כניסה לבית שלנו מכאן. היו מדרגות, ולא היה פתוח. היה המשך לשם. ושם היה בית כנסת, כאן ממול, של חסידי קרליבך, אני לא זוכר איזה חסידים. זה עדיין בית כנסת? אז זה עדיין, בבית כנסת היינו רוקדים עם החסידים. אוי חסידים, גילוץ, ואישורי, הרבה זיכרונות יש. ופה היינו מתפללים גם כן, חגים, שבתות. יש לי עוד תמונה, אם אתה רוצה שאני אראה לך, של התקרה של החורבה המקורי. אתה רוצה לראות? פה. בוא נראה לו את זה. כך, משהו. בית כנסת החורבה. הנה שאמרתי לך איפה שגרנו. הנה תמונה והנה בדיוק המקורי. הנה איפה שאנחנו גרנו. אתה רואה? כן, זה שם.
זה בית כנסת החורבה, התקרה. זה שהיה קודם. יותר יפה מאשר עכשיו. כן, אומרים שזה היה מאוד מושקע, שאנשים כל הזמן היו מסתכלים על הציורים, לא על הסידור. נכון. היה כאן, איך היה? כנשר, כצבי, כארי. גיבור כארי. קל כנשר, כנשר, כץ כצבי, גיבור כארי. אולי עכשיו גם אולי גם עכשיו יש, כן. בכל אופן, הנה, זה פורת יוסף המקורי, לפני שנהרס ובנו מחדש. זה הכותל, זה שער שכם בפנים, זה רחוב השלשלת, זה הר ציון, זה היינו בשבי גם כן, מכאן לקחו אותנו. זה שדה התעופה בעטרות שהיה בזמן הבריטים, זה גת רימון, וזה הירידה לכותל מכאן, מהמדרגות של הכותל. לכותל מכאן. את מה? עוד, בבקשה. אתה מצלם גם את זה? לא, אחר כך נצא לזה. להראות לו. פה הירידה איפה הירידה הזאת נמצאת? אם אתה הולך עד סוף הרחוב, אתה שמעת אולי בית ספר היסודי העממי של תחת הספרדים? כן. אז משם פונים שמאלה, יורדים לכותל משם, עד שער אשפות. אני חושב שאולי גם עכשיו יש. לא, עכשיו זה כביש. עכשיו זה כביש, נכון. ירידה. עכשיו זה כביש, זה גת רימון. אתה זוכר את גת רימון? אתה יודע איפה זה? איפה שער האריות, אתה יורד לכיוון הר הזיתים, יש שם כנסייה, זה כנסיית גת רימון. זה היה מחסום, היה שדה תעופה בעטרות, תקופת הבריטים. אז כאן כתוב כאן מחסום, זה עולה וירד בזמן שהוא יורד, אין לעלות. אתה יכול רגע להראות לו שוב את החורבה? כן, בדיוק. בטח. בצד השני. את מה שהראית לו קודם. הנה. עכשיו אני אצלם רק את התמונה. צלם את התמונה, זה... תראה לו, תשים את זה פה ככה, כמו בדיוק כמו שהראית. קודם, כן. הנה. וזה התקרה המקורית של החורבה של זה. עכשיו אנחנו ניכנס, נראה אם זה דומה לזה. אני לא חושב שזה היה כמו שמיים, צבע שמיים וכוכבים וירח. והבית שלך שהראית לו, הרחוב, הראית לו תמונה שלה. הנה זה. תראה לו, לא לי. עכשיו. הנה, אם אתה תצא לכאן, אתה תראה את הבתים האלה, את ה... קוראת לחנייה. וזו אחותי שסיפרתי לכם שלא... תראה לו. וזו אחותי, יעל, שאמרתי לכם שהיא לא הלכה 4 שנים וחתכו את המים. תחזיק לו את התמונה עוד פעם. יש. אני רק רוצה להראות את ה... אתה כותב עוד בספר תורה? בספר תורה, זה לא עולה כסף, אתה יכול רק למלא עוד אחת. למה לא? אז זה... רוצה את זה שבשביל אלון שזה טוב. למה לא? איזה שם. אם זה לא טוב. הוא מחליף. אם זה לא טוב. זה טוב. מה, כותב ממש עם קולמוס גורן משה. מה? מם? רגע, אתה מחפש מילה שיש בה מם? יש פה משה, אבל אני רואה שזה כבר מלא. אין פה עוד משה שאנשים ממלאים את זה. בוא נראה. אתה רוצה עם אות מם? אלא ביתה לא תגלה אהבה, פנה ואת ביתה לא תיקח, לגלות אהבתה. הנה, יש פה שין של הקודש, זה טוב. בסדר. אז מה, על זה למעלה? תראה, אתה רואה פה שיש חור קטן? כן. אני מתחיל, אני שם לך פה דיו ופה, אתה רק ממלא באמצע. בסדר? רק את הנקודה הזאת. עכשיו, לפני שאתה ממלא, אתה אומר, הרי אני כותב,
הריני כותב, תגיד. איפה זה? כאן, הקודש. תגיד, הריני כותב לשם הריני קדושת קודש לשם קדושת ספר תורה. ספר תורה. נמלא את זה לגמרי, את השין. תשין, כן. יופי. בסדר יצא? כן, מצוין. טוב, בסדר. יופי, זכה למצוות. תזכה לעשות. טוב, שמחתי גם כן. זכה למצוות. זכה למצוות. תזכה לעשות, ואני שמחתי לראות כאן את החורבה את החורבה. ובנייתה. בדיוק. יופי. טוב, בוא נראה עכשיו.